שם את הבירוקרטיה בצד של לייבא והמשטרות וכמה שהרשויות מקשות, אני שם את זה בצד, לא יודע, קשיים יומיומיים, לא יודע, מבחינת... וואי, לא יודע, שאלה נהדרת. פשוט חנה לי איזה ילד, עם האורות של האוטו והבגז' פתוח לתוך הקרוון שלי, באיזה 4 בבוקר עכשיו. היה לו את כל הכיוונים, לכל האזורים. אתמול באתי למקום הקבוע של חבר קרווניסט, 42, ואני בדיוק קמתי לצלילי המנוע. הוא היה במקום אחר. היינו אמורים להיפגש פה בערב. בסוף יצא שהוא סיים קצת יותר מאוחר, והוא החליט בסוף להישאר שם, אני נשארתי פה לבד. אני ילדה. מה קורה? מעניינים. איפה את עכשיו? במודיעין. מודיעין? וואי, איזה קטע. כן. למה? לא, סתם, כאילו, כל פעם שאני מתקשרת אלייך, כל יום את במקום אחר. ומה איתך? מה התכנון שלך? בדיוק תפסת אותי ביום שבו נגמרו התכנונים. באמת? כן. זה יום קשוח ביותר, שתדעי. אה. זאת הנקודה האחרונה שיש לי מתוכננת, ואחר כך אני באמת אין לי מושג מה אני עושה. וגם בוסית שלי לשעבר, שאי אפשר באמת לסמוך עליה, היא אמרה שהיא רוצה שאני אבוא לעזור לשבועיים, אבל פעם אחרונה שהייתי שם, בעטו אותי עם הקרוון מהמושב שלהם. הייתי צריכה לעבור שם לאיזה מקום שלא כל כך נעים לישון בו, וכאילו לסגור את החודשיים האלה בשן בעין. אז אמרתי לה, אז תקשיבי, הפעם, אין לי בעיה, אני פנויה. הפעם אבל תלכי, תבקשי מהם אישור, תגידי להם את הדברים מראש. בוקר. נכון. החשש הגדול שלי, שגם זה משתקף בסרט, איפה חונים? כי בכל מקום רודפים אותך, מגרשים אותך. זה אין מקום, זה לא כמו באירופה שיש מקומות וילדים בקרוונים. פה אתה כאילו צריך כל לברוח מהחוק. אז איך מתמודדים עם זה? היום יש יותר מקומות שסגרו, אני לא אשקר לך, סגרו לקרוונים וכאלה. יש איפה לחנות, אוקיי? זה פשוט לא המקומות האטרקטיביים, שזה בסדר. זה לא, אז לא חייבים לחנות על הים, נגיד. יש כל מיני חוקים כאלה, שאם אתה לא מוציא דברים, אתה לא קורא להם להזיז אותך, הם לא מזיזים אותך, אין סיבה. רגע, נט, אני רוצה רגע להגיד פה שלום. שאכן בא להגיד לא, שלום. אבל אני אחזור אלייך. כן. יאללה. יאללה. ביי. ביי. ביי ביי. דפקת לי פרטייה. אני יודע, אבל... תתנצל ומיד. אני מתנצל מעומק אני ליבי. מחכה. אני מתנצל מעומק ליבי. אני ישנתי בחנייה הזאת לבד, זה חנייה שאני בחיים לא הייתי ישנה בה לבד. בחיים. 4 בבוקר עמדתי לעוף מפה. באמת? למה? כן. פחדת? עמד פה ילד. נו. ב4 בבוקר? כן, עמד פה ילד באמא שלי, אין לו רישיון בכלל. ישב פה, בכל החנייה הענקית הזאת הוא ישב 2 מטר ממני עם האורות עליי. וואי, דווקא... עליי. מדי פעם יש דברים כאלה, אבל זה נדיר. אבל את נפלת בדיוק על איזה... אני פעם אחת לא שבח, גנב מכוניות התחבא לי מתחת לאוטו והתנפלו עליו. תקשיבי, 3 בבוקר אני יושב פה כאילו. פתאום אני שומע מלא אנשים צועקים, מלא, זה היה נשמע לי כאילו איזה כמה חבר'ה באו לעשות את הפרטיה, 3 בבוקר. יואו. באמצע הלילה, כאילו, מתעורר מרעש, ואני רואה אורות כזה, הייתי בטוב איזה חבר'ה באו לעשות פה חפלה.
וכזה אני שומע כזה צעקות, אבל כאילו, וזה, ופה, וככה, וזה, פתאום אני שומע, אני עכשיו יורה בך עכשיו! יואו, בטח נכנסתי פה לחיסול חשבונות של עבריינים. ישר יצאתי החוצה שיראו שיש פה בן אדם שלא התחילו לדפוק פה צרורות. אני פותח את הדלת, אני רואה פה על הרצפה, ערימה של אנשים תופסים בן אדם, ואחד דופק לו אגרופים, וזה, אני רואה ניידות, לא משנה, בסדר. קיצור, איך נתת לי לישון פה לבד, איך? לא, אבל זה נדיר, מה, זה לא... תקשיבי, זה היה לא אחראי מצידי לנסוע אתמול בלילה, באמת אני אומר לך. אני התלבטתי קשות. אמרתי, קודם כל אני הולכת להתבאס עליי אחוז שרמוטה. זה דרך לא הכי סימפטית בלילה, בשטחים, זה כביש מפותל, עליות, ירידות, אמרתי, גם אני עייף, גם חשוך וזה, גם לא יודע, אני אתקע שם, אני יודע מה, באמצע השטחים. מה יש לא יודע, אין פתאום יש איזה משהו באוטו, באמצע הלילה, במקום כזה. בדרך כלל יש משהו באוטו? לא, אין משהו באוטו, אבל אם יהיה, פתאום, לא, קרה לי כבר שנתקעתי איתו, זה לא... בסוף הייתי מגיע לפה, הייתי מגיע באיזה, לא יודע, 12 משהו בלילה, והייתי ישר הולך לישון, גם לא היה לי זמן אפילו לשבת איתך. לפחות אבל לא הייתי פה לבד? זה נכון. כן, על זה לא חשבתי, אבל אני פשוט רגיל להיות פה כל כך, שזה כבר לא, זה כאילו מבחינתי זה מקום סבבה, הכי בטוח בעולם. אני ניסיתי להגיד את זה לעצמי, 5 שנים אני פה במקום הזה. אני ניסיתי להגיד את זה לעצמי, שאתה פה וזה... בואי למזגן קצת. טוב, יאללה, נו, אני... אז איך אני מתמודדת עם החוסר ודאות? בדיוק העיפו אותי ממקום שחניתי בו. העניין שתמיד הרגעים האלה מלווים בנפילת מתח. נפילת מתח שבהמשך מתגלה כהתחלה מדהימה של הרפתקה. אבל לא באותו רגע. באותו רגע כל מה שעובר לי בראש זה שנפל עליי לחפש מקום שאני מרגישה בו בטוחה כרעם ביום בהיר, כשעוד לא התבשלתי לזה נפשית. ופתאום כל הוודאות הרגעית שבניתי מתפרקת בעיני דפאף. הטלטלה גורמת לי לחוש חוסר מוטיבציה לפתור לעצמי את הסוגיה. אבל חייבים, זה לא שיש ברירה. במקרה אני מדברת עם חברה. והיא מספרת לי על מקום שהיא מכירה שהוא אחד המקומות היפים בארץ. בהתחלה אוטומטית אני מסרבת, כי בא לי יותר להתבוסס בקורבנות של עצמי מאשר למצוא פתרון. אבל כשסיימתי להתקרבן, אני מחליטה לנגוס בפיתיון הזה שהיא זרקה לי ולבקר במקום שהיא הציעה, סידני אלי. בנסיעה למקום, הכביש נהיה צר וצפוף, וזה כבר יותר ויותר לא נראה לי שייתן מענה לשנת לילה טובה. ואז זה קורה. נפתח מולי הנוף הכי יפה שראיתי בחיי. שילוב של ים בגוונים של תכלת וכחול עם השתקפות של סגול, ורוד וכתום מהשקיעה, עם נוף ירוק עם צוקים הכי פראי שראיתי. והלב שלי נפתח ובולע את כל האווירה הזאת בצמאון. כבר שכחתי כל מה שהרגשתי רגע לפני. כאילו נולדתי ברגע זה ממש. היי, איזה אוטו מגניב, אומר לי איזה בחור. הוא מציע ללון לידי הלילה ולהכין לנו ארוחת ערב. מי שמכיר אותי יודע שאין בי מספיק ענווה כדי לסרב לאוכל. היום האחד הזה הפך לשבוע בו אנחנו שכנים. שבוע שבו הוא, כיליד המקום, מכיר לי כל פינה לא מתוירת שקיימת. כאלו שאפשר להגיע אליהם רק ברגל ורק בטיפוס על אבנים וצלעים. אז אם יש משהו אחד שהחיים על גלגלים מלמדים אותך, שלפעמים לתוכנית יש תוכנית משל עצמה, והיא כל כך הרבה יותר שווה מהתוכנית שהייתה לך בראש. היום הייתה פעם שבלולה ללא מסר. נראה שבסוף ללא בית נחזור ארצה.
כי לכל הזדמנות את מסרבת והלאה רצה. וואו, איזה לא נעים. פעם, כשהשערה הייתה בפנים, זה לא היה משנה אם בחוץ ישנה שמש. אז איך זו יציבות אם על משהו חיצוני היא מושענת?